אינטרסים ש... מה זאת אומרת עדיין? מה הכוונה עדיין? לא, זה לא עדיין. זה אינטרסים. לא, זה אינטרסים, אבל ככל שאני יודע יותר את האינטרסים... הפוך, אז... זה פחות אינטרסים. לא, ככל שאני יודע יותר את האינטרסים, כן. אז זה פחות תלוי בי, כי האינטרסים יכולים להיעלם. הפוך, זה יותר תלוי בך, כי ככה אתה יכול ליצור אינטרסים. כן, אבל... ואם אני רוצה שזה בלי אינטרסים? אז, אוקיי, אז... אז תעשה, אז אם יש לך שכל, ואתה יודע שזה מבוסס על אינטרסים, ואתה רוצה שיהיה בלי אינטרסים, אז בשכל שלך תיצור פחות אינטרסים. לדוגמה, כל פעם שהבחורה באה, אל תחייך אליה, ואז תראה, היא באמת אוהבת אותך או לא? אבל אתה רוצה שתאהב אותך בלי אינטרסים, נכון? אז עכשיו, אם אתה מודע לאינטרסים שלה, ואתה רוצה שהיא באמת אוהב אותך, אז מעכשיו תתחיל להיות לא בסדר איתה, ותבדוק אם היא באמת אוהב אותך, זה בכלל יהיה הוכחה שהיא באמת אוהבת אותך. אבל זה גם בעיה, כי היא אוהבת אותך בגלל שאתה לא בסדר איתה, אז זה גם בגלל אינטרסים. אז בסדר. גם בסדר. אז מה עדיף לראות? איזה תוכנית? את האם הרגשות או האם השכל? לפי דעתי זה לא הרגשות. למה? כי... לא יודע, שכל נראה לי יקר מזה. מה? עדיין זה נראה לי יקר. שכל, מה נראה לך? כאילו, פחות... מה, אתה שכל פחות... ברור, תראה, זה ששכל הוא פחות... קודם כל, מי אמר ששכל הוא פחות רגשי? דבר שני, למה אתה אומר שהוא קר? דבר שלישי, מי אמר שקר זה רע? או שפחות רגשי זה רע? לא, כי מי חשוב שזה קר? למה? למה אתה אומר ששכל זה יותר קר? אני חושב ששכל זה יותר חם. אני חושב בנאדם שלא מחובר לשכל שהוא בנאדם מאוד קר, מאוד קריר. כי הרגשות שלו הם רגשות כאלה שטוחים, הם לא רגשות עמוקים, הם לא רגשות עוצמתיים. אם נגיד אתה יוצא למלחמה, ושואלים אותך למה אתה רוצה להילחם, אתה מביא תשובה רגשית, כי אם אתה מביא תשובה שכלית, יש לך הרבה יותר מוטיבציה להילחם, השכל מחזק את הרגש. אם אני אגיד למה אני רוצה ללחם, כי אני אוהב את המדינה. כן? כי אני אוהב את המדינה. אוקיי, ככל שהטענה תהיה שכלית יותר חזקה, ככה הרגשות שלך יותר חזקה. ככל שתהיה יותר רגשית, אז היא תהיה יותר חזקה. מה? ככל שתהיה יותר רגשית. ומה גורם לך? מה זה נקרא טענה רגשית? יש טענה רגשית, אוהב את המדינה, ולמה אתה אוהב את המדינה? אני אוהב את המדינה כי נולדתי פה וכל הדור... כן, ואם תיתן לי מספיק כסף, אני אעזוב את הארץ ושהם יישארו פה למות, נכון? לא, אבל נכון. לא? אנשים שרגשית מחוברים למדינה, אני לא עושה את זה. אבל למה, לא, אנשים שמחוברים שכלית למדינה לא יעשו את זה, כי יש להם שכל, למה הם פה? אנשים שמחוברים עם שכל יושבים. מי שיש לו שכל, הוא ייקח את הכסף. לא נכון, השאלה איזה שכל? שכל שהוא לא רגשי. השאלה איזה... שכל שהוא לא רגשי, כל שכל הוא רגשי. השאלה מה השכל אומר לו, אם השכל אומר לו משהו מסוים, שאלה מה השכל אומר, מה זה שכל רגשי לא רגשי, מה זה אומר בכלל? מה שאני מנסה לומר לך, ששכל הוא לא בהכרח שולל את הרגש. אתה לא יודע איזה שכל, אתה לא יודע מה השכל אומר. לפעמים ככל שיש לך, אני אתן לך דוגמה, אם מרביצים לך, וזה עושה, אתה מרגיש רע, נגיד, אוקיי? אבל אם מרביצים לך, ואתה מבין את המשמעות של זה שמרביצים לך, יכול להיות שזה עושה לך עוד יותר רע. מצד שני, יכול להיות שעושה לך פחות רע. זאת אומרת, זה שיש שכל, יכול להיות שזה מחזק את הרגש, יכול להיות שזה מחליש את הרגש. לא, אם אתה אוהב מישהו, ואתה לא יודע למה, או אם אתה אוהב מישהו ואתה יודע למה, יכול להיות שהרגש שלך יותר חזק כשאתה יודע למה. מצד שני, יכול להיות שזה פחות חזק כשאתה יודע למה, כי אתה אומר, אז אני לא אוהב אותו, אני אוהב את הדבר. מצד שני, אתה אומר, לא, אני יודע למה, אז אני יודע למה אני אוהב אותו. עוד פעם, והשכל הוא לא בהכרח שולל את הרגש. הוא לא בהכרח מחליש את הרגש. קודם כל, בעיקרון אי אפשר להחליש רגש בלי ליצור רגש נגדי. שמעת, אי אפשר להחליש רגש בלי ליצור רגש נגדי. זאת אומרת, בכל פעם שרגש אחד נחלש, זה אומר שרגש אחר יתחזק. זה דבר ראשון. עכשיו, אבל אני אומר אפילו... מה? דוגמה. אם אתה פחות אוהב מישהו, זה אומר שאיזה רגש יתחזק אצלך, הרגש של השנאה כלפיו, והרגש של החוסר אכפת לך כלפיו. עכשיו, את השכל, אם הוא מחליש את הרגש, הכוונה שהוא מחליש רגש מסוים, הוא מחזק את הרגש הנגדי שלו. אבל דבר נוסף, אפילו פר רגש ספציפי, השכל יכול לחזק את הרגש הספציפי, יכול להחליש את הרגש הספציפי. השכל כשעצמו הוא לא מחליש או מחזק. תלוי בשכל, תלוי בהבנה.
אני, כמה שאני מבין, הרגשות מבוססים על שקרים. השכל לא מבוסס? השכל מבוסס גם על שקרים. אבל... דרך אגב, כשאתה מבין בשכל שלך משהו, איך אתה מבין שזה נכון? איך אתה יודע שזה נכון? לפי הרגש, זאת אומרת שבסופו של דבר, גם שהשכל שלך אומר לך, כן, כן, הבנתי, איך אתה שאלה את זה נכון? זה מה שאתה מרגיש. זאת אומרת, זה גם רגש. וגם, אם נגיד אתה אומר אני שלך, מה אתה מרגיש? אתה אוהב אותו או לא אוהב אותו? אני אגיד שאני אוהב אותו, איך אתה יודע? תגיד לי, זה מה שאני מרגיש. איך אתה יודע זה מה שאתה מרגיש? זה מה שאני מבין שאני מרגיש. זאת אומרת, השכל שלך אמר לך מה אתה מרגיש, והרגש אמר לך מה אתה מבין. בסופו של דבר, איך אתה יודע מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה מבין שאתה מרגיש. בסופו של דבר, איך אתה מבין? לפי מה שאתה מרגיש. זה אותו דבר, להבין להרגיש את הדבר. מה שאני רוצה להגיד, שככל שהרגש יותר גדול, זה גם ככל שהשקר, ככל שהרגש יותר גדול, השקר... מה זה רגש יותר גדול? זה לא כאן הגדרה מניפולטיבית. רגש לא יכול להיות יותר גדול. רגש ספציפי יכול להיות יותר גדול. הרגש הוא X. השאלה, מה אתה מרגיש איתו? אתה יכול להרגיש את זה? רגש יכול להיות יותר גדול. רגש לא יכול להיות יותר גדול? לא. אני חושב שכן. למה? רגש לא יותר גדול. רגש מוגדר יכול להיות יותר גדול. תקשיב, אתה בכל רגע מרגיש 100% רגש. השאלה, מה אתה מרגיש ברגש? זה יכול להיות שאתה מרגיש שלא מעניין אותך כלום. יכול להיות שאתה מרגיש שאתה אוהב מישהו, יכול להיות שאתה מרגיש שאתה שונא אותו. עכשיו, רגש ספציפי יכול להיות יותר גדול. יכול להיות שאתה מרגיש שאתה אוהב מישהו, עכשיו אתה מרגיש שאתה אוהב אותו יותר. רצון יכול להיות יותר גדול? לא, רצון מוגדר יכול להיות יותר גדול. אתה תמיד מרגיש 100% רגש. יש לך יכולת רגשית, תמיד 100% אתה מרגיש משהו. אתה תמיד 100% רוצה משהו. עכשיו השאלה מה? אוקיי. אבל זה גם הרצון, יש, נגיד רצון ספציפי יכול להיות יותר גדול ויותר קטן, אבל באופן גלי גם הרצונות, כאילו, סך הכל הרצונות הם תמיד עבודה. כן. תם סך... כן, תשקרל בזה גם אתה אין רצון. אז איך אתה מסביר את זה שיש יותר סבל ופחות סבל? מי אמר שיש יותר סבל ופחות סבל? יש. וגם למה זה סותר? ככל אנשי הרצון יותר גדול, ככה הסבל יותר גדול? לא, אבל יכול להיות רצון שמתמלא. כשיש יותר סבל, זה אומר שיש פחות עושר, כי ברגע... אפשר להגיד שבן אדם אחד סובל יותר מבן אדם שני? נניח. באופן אובייקטיבי לא. באופן סובייקטיבי כן. באופן אובייקטיבי, אין דבר כזה יותר טוב ורע, יותר רע טוב. אי אפשר להגיד שבן אדם אחד יותר מושר מבן אדם אחר? עוד פעם, מצד האמת האמיתית או מצד האמת החצי שקרית? מצד האמת של הבן אדם השלישי שיושב. שהוא ישמת או איש שקר? שהוא בן אדם נורמלי. נורמלי שמשקר, נורמלי שלא משקר. טוב, תשובה, אם הוא נורמלי שמשקר, אז הוא יגיד לך, כן, יש הבדל. אם הוא נורמלי שלא משקר, הוא יגיד לך, אין הבדל. ואם הוא עוד יותר נורמלי, הוא יכול להגיד לך ששניהם נכונים ותבחר מה שאתה רוצה. אוקיי. אז מצד אובייקטיבי, אז בן אדם שנראה כאילו שהוא מאושר, אז הוא סובל בדיוק כמו... אם הוא לא היה סובל, איך הוא מאושר? תגיד לי, אתה לא מבין שאתה לא יכול מאושר בלי לסבול? הרי בן אדם שהוא מאושר, זה אומר שתוך כדי שהוא מאושר, הוא נזכר בסבל שלו. אם תוך כדי שהוא מאושר, אולי זוכר שרע לו, איך הוא יכול להיות מאושר? כן, אבל... מה כן, אבל זאת האמת. כן, אבל יש עדיין הבדל בין מאושר לסבל. יש אחד שהוא אומר כן, אני מאושר. יש אומר, אז מה ההבדל בין אחד שאומר אני מאושר? זה באופן מודע, זה באופן בלתי מודע. ומה אתה בא לומר בזה? איך זה מתחבר למה שדיברנו קודם? על הרצון שגדל, על הרגש והשכל? אז לא יודע, לפי דעתי יש רצונות. או כאילו כללים שהם יותר חזקים ויותר חלשים. מה זאת אומרת? אני חושב שיש נגיד בן אדם אפתי שהרצונות שלו יותר חלשים, ובן אדם לא אפתי שהרצונות שלו יותר חזקים, והוא סביר יותר. אבל בן אדם אפתי יש לו רצונות חזקים בדיוק כמו בן אדם אכפתי. אלא מה? אז אני אסביר לך. ההוא שהוא אפתי, הוא מאוד רוצה להיות אפתי, ולכן הוא אפתי. ההוא שהוא אכפתי, הוא מאוד רוצה להיות אכפתי, ולכן אכפתי. הוא רוצה להיות אפתי? גם רצון, גם להיות אפתי זה רצון. הוא רוצה להיות אכפתי, הוא פשוט אכפתי. למה? כן, ככה. גם להגיד לא אכפת לי מכלום, זה גם כן נקרא שיש לך רצון. בעצם יש לך רצון שלא יהיה אכפת לך מכלום. אפשר להגיד שזה תכונת אופי? כן.
זה לא רצון, זה תכונה טובה. אין דבר כזה רצון בכלל, רק תכונה טובה. מה שאני בא להגיד לך, יש 100%, וה100% תמיד קיים. עכשיו, השאלה היא, איך מתחלק ה100%? כשאתה כועס יותר, אתה בעצם פחות כועס על הכעס. כשאתה אוהב, אתה בעצם שונא את השנאה. כשאתה שונא, אתה בעצם אוהב את השנאה. אבל זה בסדר, אבל זה לא... זה לא מה? זה לא ממשי, כאילו. זה לא מה? זה לא ממשי. זה מאוד ממשי. אני אומר על עצמי, כאילו אני כועס. זה בעצם אומר שאתה שמח מהכעס. יש בעולם כעס. עכשיו, אם אתה לא כועס, זה אומר שאתה עצבני על הכעס. למה אנשים לא כועסים? כי הם מלאים בכעס על הכעס, אז הם לא כועסים. היה אחד שאמר, אני רגוע, אין לי שום בעיה לכעוס. אתה מכיר את הוא שאמר, אני רגוע, אין לי שום בעיה לכעוס? היה אחד שאמר, מה, אני לחוץ, שאני כועס מלחיץ אותי. לא רוצה לכעוס, מעדיף להיות רגוע. אחד אמר לו, מה אתה לחוץ מלהיות לחוץ? תירגע, תתחיל להיות לחוץ. טוב, הבנו? מה המסקנה האופרטיבית? שכל דבר אתה יכול להסתכל עליו בשני צדדים. זה המטרה של השיחה. מי מה עושה את המטרה? שאלה אחרת, זאת המטרה. אפשר לחדד את הנושא הזה של בכל מצב הוא 100% רצון, לא הבנתי מה הכוונה בדיוק. הכוונה היא שבכל רגע, זה לא שיש רגעים שאתה רוצה יותר ופחות, יש רגעים שאתה רוצה יותר את מה שקורה לך, יש רגעים שאתה רוצה פחות את מה שקורה לך. ובכל רגע יש לך 100% רצון. יש לך כאילו כוח רצון, והוא תמיד פעיל ב100%. לפעמים הוא רוצה, לפעמים אלא משהו, מתחלק לשני חלקים, רוצה ולא רוצה. אז לפעמים אתה יותר רוצה, לפעמים אתה יותר לא רוצה, אבל אתה תמיד על עוצמה של 100%. כוח הרצון הוא תמיד פועל 100%. רגע, הוא חיובי בשלילי כאילו? אני לא מנתי. עוד פעם, הכוח הרגשי שלך, הכוח של הרצון שלך, הכוח של השכל שלך, כל הכוחות תמיד פועלים ב100%. אתה תמיד על 100%, השכל שלך תמיד פועל ב100%. לפעמים הוא פועל בצורה אחת, לפעמים הוא פועל בצורה אחרת. אבל זה תמיד ב100%, כי כדי לאהוב משהו, אתה בעצם צריך לשנוא את ההפך שלו. כשאתה אוהב אתה שונא, כשאתה שונא אתה אוהב. כשאתה מרגיש כעס, אתה מרגיש רוגע, כשאתה מרגיש רוגע, אתה מרגיש כעס. אתה תמיד בשניהם. אין מצב שבו אתה יותר מרגיש, נגיד לדוגמה, נגיד שקורה משהו ואתה כועס, או שקורה משהו ולא אכפת לך. או שקורה משהו ואתה שמח, לכאורה. אם אתה שמח או כועס, אתה יותר מרגיש רגשות, מאשר אם לא אכפת לך, אבל זה לא נכון. למה? כי להגיד, איפה פה הטריק? כי בעצם אתה אומר שלא אכפת לי מכלום, זה לא נקרא רגש. זה גם רגש, גם להגיד לא אכפת לי מכלום, זה סוג של רגש. יש רגש שאומר אכפת לי, יש רגש שאומר לא אכפת לי. כשאתה מרגיש אכפת לי טוב או רע, אתה בעצם לא מרגיש, זה על חשבון שאתה לא מרגיש, אתה לא אכפת לי. גם לא אכפת לי זה סוג של רגש, גם להגיד לא אכפת לי מכלום, וואלה, אתה מרגיש טוב איזה שלא אכפת לך מכלום. גם זה רגש, גם להגיד לא אכפת לי מכלום, זה סוג של רגש. גם להגיד לא אכפת לי בכלום, סוג של רגש. אתה מבין? גם לא אכפת לי זה רגש. ולכן כשאכפת לך, זה על חשבון הרגש של לא אכפת לך. לא, אני מנסה להבין, לאור זה, אז איך אני מרגיש שיש כאילו שוני? שזה פה כאילו יש רגש קיצוני? כי במהות אין הבדל, כי במהות אתה... מה זה רגש קיצוני? לא, כאילו רגש... לא, אני אומר. כי לפעמים הרגש הולך לכיוון אחד, על חשבון הכיוון האחר, ואז אתה כאילו מרגיש רגש יותר חזק. כאילו הרגש נתפס בצורה מסוימת יותר, כאילו... נגיד, אני רוצה לראות מה אני מבין נכון. נגיד. אם יש פה כמות מסוימת של אנשים, סתם דוגמה, ולצייר לעצמי. אז כאילו ה100% רגש שלי, נגיד, יכול להתחלק 20% בכל אחד מהם, או... אז בסך הכל 100%, או נגיד 50-50 כלפי שתי אישיות. כאילו זה מה שאתה מתכוון להגיד? הוא ניסה להגיד שהשכל מחליש את הרגש. השכל לא יכול להחליש את הרגש. השכל יכול לשנות את צורת הרגש, אבל הרגש נשאר באותו כמות, באותו מינון. אם אתה מרגיש יותר אהבה, אתה
נגיד שהשכל שלך גרם לך להרגיש יותר אהבה. זה לא שפתאום נהיה לך יותר רגשות, כי בעצם כשנהיה לך יותר אהבה, זה בעצם במקום הרגש של הפחות אהבה. גם פחות אהבה זה רגש, יש רגש שקוראים לו אהבה, ויש רגש שקוראים לו חוסר אהבה, גם חוסר אהבה זה רגש. זה בעצם משנה איך אתה מגדיר, אם אתה מגדיר שחוסר רגש מוגדר, זה לא רגש, אז אתה אומר, השכל החליש או חיזק את הרגש, אבל אני אומר לא. גם חוסר רגש זה רגש, ואז השכל רק יכול לשנות את מיקום הרגש, אבל הוא לא יכול לשנות את עוצמת הרגש. קודם אתה בעוצמה מאוד חזקה לא הרגשת שלא אכפת לך מכלום, ועכשיו בעוצמה מאוד חזקה אתה מרגיש שאכפת לך משהו. אז כאילו בכל רגע אתה מפעיל, אני רוצה לראות אם אני הבנתי נכון, בכל מצב אתה מפעיל אותה עוצמת אנרגיה רגשית או רצונית? גם לא לעשות כלום כרוך במאמץ. אבל מה שיותר אני מבין, כאילו מחודל לי, שבכל מצב אתה משקיע אותה אנרגיה רצונית, זה נכון? לרצות לא לעשות כלום. גם כשאני ישן אני משקיע? זה ברור. מתי ישנת פעם האחרונה? כלומר שאתה ישן לגמרי יכול להיות חלומות, עושה הרבה פעולות בחלומות. רגע, אבל איך אתה מסביר נגיד, שיש עצבות, שיש רגשות חוסר עצבות, ויש כאילו שמחה? כשאתה עצוב, אתה בעצם שמח, מכך שאתה יכול להרשות לעצמך להיות עצוב. כשאתה שמח, אתה בעצם עצוב, מכך שאתה לא מסוגל להיות עצוב. אתה יודע איזה שמחה גדולה זאת להיות עצוב? לא, אני לא אומר שזה... לא, אבל... מה, שאתה עצוב, מה אתה... כשאתה עצוב, אתה בעצם מכיל את הרגש של העצבות. זאת אומרת שבעצם אתה שמח מכך שאתה מסוגל להיות עצוב. כשאתה שמח, זה בעצם נובע מעצבות. לשמוח זה בכלל נובע מעצבות, כי אתה בעצם עצוב מהעצבות, אז אתה מתחיל להיות שמח. אתה מרגיש יותר מדי רע מעצבות, אתה הופך להיות שמח. ואחד שאמר, לא, אני מרגיש טוב מעצבות. אני, גם עצבות עושה לי שמחה. אז בוא, אני עצוב. סוג של. עכשיו, הדוגמה של השינה, לא הבנתי. השינה.